היום יום שלישי, ג' דחול המועד סוכות, תשפ"ד, י"ח בתשרי, 3 באוקטובר 2023. אני רוצה פה להצביע על טעות קונספטואלית במסע ומתן שיש לנו כרגע עם סעודיה, ארצות הברית, לגבי מה שקורה בעתיד. אצלנו מקובל לחשוב שאנחנו הולכים לקבל שלום, הסעודים הולכים לקבל ביטחון באמצעות הסכמים עם אמריקאים, פרויקט גרעיני כזה או אחר, וזה המשוואה הראויה. גבירותיי רבותיי, טעות נוראה ואיומה. שלום במזרח התיכון זה דבר שבנוי על דיונות שמשנות את הפוזיציה לפי מצב הרוח. היה לנו שלום עם קטר, היה לנו שלום עם טוניסיה, היה לנו עם ייצוג דיפלומטי בדרג נמוך. בקטר היה נציג רשמי של משרד החוץ, אלי אבידר, לימים חבר כנסת, והיה כן שגרירות עם מאוריטניה, בועז ביסמוט היה שם שגריר. איפה היום מאוריטניה? איפה שגרירויות? כלום, אפס, נדה, הכל פרח באוויר. איפה היחסים עם קטר? ברחו. איפה טוניסיה? הכל פרח באוויר. הסכמי שלום הם היום פה, מחר שם. בגלל כל מיני שיקולים, כל מיני עניינים שיכולים להשתנות עם השנים וללכת לעזאזל. סעודיה מקבלת ביטחון. ואותם רבותיי, במזרח התיכון שלום מבוסס על ביטחון, לא ההפך. ישראל צריכה לדאוג לביטחון, כי עליו יתבסס השלום. אבן היסוד של תפיסת הביטחון הישראלית, במה שנוגע לעניינים טריטוריאליים, זה עמק הירדן. בקעת הירדן. בקעת הירדן היא האזור שישראל צריכה להישאר בו לעולמי עד ולנצח נצחים, רצוי מאוד עם ריבונות ישראלית, כדי להדוף כל ניסיון של פלישה לתוך ישראל מהמזרח, בין אם זה מירדן, אם יש שם איזשהו שינוי לא טוב, בין אם זה מאיראק, עם הבלגן שקור שם בשם, בין אם זה איראן, המזרח, כן, ממזרח לישראל, בעייתי מאוד, לפחות בפוטנציה. ולכן ישראל צריכה, חייבת, לדאוג לכך שבכל הסדר, בקעת הירדן היא של ישראל נקודה, בלי שום שותף, בלי שום עניינים, בקעת הירדן של ישראל. זה צריכה להיות גישה בסיסית מאוד של כל מי שאכפת לו העתיד של מדינת ישראל. נכון, ביטחון זה גם כלי נשק, וזה גם טילים, וזה גם הסכמים בינלאומיים, זה נכון שזה גם לכידות חברתית, הכל טוב, אני מכיר את כל הדברים הללו. אבל אחיזה בשטח היא חייבת להיות בבקעת הירדן. ישראל לכן צריכה לנהל את המסע ומתן היום עם סעודיה, ועם ארצות הברית, מתוך נקודת המבט הזאת. ישראל תמשיך את המסע ומתן עם סעודיה, וזה בסדר גמור, אפשר לדבר כל מיני דברים, כולל הפרויקט הגרעיני הסעודי, שאני יודע שיש לו הרבה מאוד מתנגדים, אפשר לדבר על 1001 דברים, ובלבד שישראל מספחת את בקעת הירדן בהסכמה סעודית והסכמה אמריקאית. החל מכאן אפשר לדבר על שלום, לאחר שצורכי הביטחון של ישראל מולאו, על כל פנים בהיבט הטריטוריאלי. ותראה רבותיי, כל מי שינסה לעשות איזשהו הסכם שלום, יפה ככל שיהיה, עם השקעות ותיירות ומטוסים וזמרים וזמרות, אם יתנו להם לשיר בסעודיה, אולי לפני נשים, כי שזה מה שקורה שם, כל מיני דברים, ואנרגיה, וכל מה שאתם רוצים, הכל טוב, הכל יפה. אבל הכל בנוי על דיונות שמשנות את הפוזיציה לפי מצב הרוח. ולכן ישראל חייבת את המסע ומתן הוכחי לבסס על ריבונות ישראלית, או הסכמה סעודית ואמריקאית, להחלת הריבונות הישראלית בבקעת הירדן. וכאשר הצורך הביטחוני הזה ממולא, אפשר לדבר על הרבה דברים אחרים. מה שאתם רוצים, אבל הבסיס הוא הביטחון. סעודיה רוצה ביטחון? בבקשה. גם ישראל צריכה ביטחון. ולכן, על בסיס השוויון הזה בין סעודיה לישראל, על בסיס של ביטחון, אפשר לדבר על שלום בין שתי המדינות. לא שום בסיס אחר. גבירותיי ורבותיי, אנחנו צריכים להציף את זה לפוליטיקאים. הם כנראה חושבים,
ויש לי יסוד סביר מאוד להניח, שזה מה שהם חושבים, שדיבור על בקעת הירדן יקטול את המסע ומתן בעודו באיבו. אני חושב שזה לא נכון. אם נעלה את זה, ואם נעלה את זה בצורה החלטית, שאין אפשר, ומפורסמת, זאת אומרת, פומבית, לא מאחורי הקלעים שאפשר לעבוד עלינו, פומבית, אם תהיה פה התחייבות של פוליטיקאים ישראלים, ובראשם ראש הממשלה, לכך שבקעת הירדן, בסוף התהליך, תהיה של ישראל, יבינו הקרובים והרחוקים, שמה לעשות, ישראל דואגת לביטחון של עצמה, ולכן אין ברירה אלא לתת לה את הדבר הזה, כמו שסעודיה רוצה דברים אחרים. ותאב רבותיי, אם זה יצוף מאיתנו, מן האזרחים, זה יהווה מנוף לחץ על הפוליטיקאים שלנו, לדאוג לביטחון של מדינת ישראל, ולא רק לביקורי קבוצות כדורגל סעודיות בישראל. עם כל החשיבות לכדורגל, עם כל החשיבות לתיירות, והמטוסים מלמעלה, והאוניות למטה, והכל כלול, הכל טוב, הכל יפה, הכל רוורסיאלי, זאת אומרת, הכל ניתן להחזיר אותו אחורה. ולכן, אנחנו צריכים לדאוג לנכסים האמיתיים, החשובים, על המטבע הקשה של מה שאנחנו הולכים לשלם, ולכן חייבים לעמוד על כך שבקעת הירדן תהיה בסוף התהליך עם סעודיה בריבונות ישראלית. תודה רבה, חג שמח לכולם.